גל פופולר. בירושלים. הוא בשל אמא שלי. האמן האהוב עליי. באיזה תחום? יש תחום ספציפי? רוברט דה נירו. רוברט דה נירו. רוברט דה נירו. מלך האריות? שובב מאוד. גם וגם. נגר. אני מאוד רוצה ללמוד. המשפחה שלי. זיכרון ילדות בלתי נשכח. ואין לי תשובה. בארץ. סתם. מקווה שהכי רחוק שאפשר. עובד, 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 ומאושר. אולי משפחה וילדים? מי יודע? כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.